בגמרא מסכת עירובין מספרת על אדם בשם רבי פריידה. רבי פריידה זה אולי גם כשמו כן הוא, כמו עקשן כפרד, אולי זה לא סתם. היה לו תלמיד שהגמרא מספרת שהוא לא היה קולט, לא היה מצליח לקלוט. רק אם הרב היה מלמד אותו 400 פעם. אתה מסוגל לשבת עם תלמיד 400 פעם? אתה מסביר לו אחד ועוד אחד, שתיים. וואה. עכשיו תגיד לבד, אחד ועוד. עוד פעם, עמי. אחד ועוד אחד, שתיים. והוא לא קולט. 400 פעם הוא היה צריך להסביר לו. אתה יודע מה זה? יש לך מורה עם סבלנות כזאת? חלס, מה זה? כיתה טיפולית פה, הוא שואלים לפי שעה. לא. 400 פעם. פעם אחת הגמרא מספרת שהוא לא... אחרי 400 פעם הוא לא קלט. אבל אז מה קרה היום? כאילו, מה... בדרך כלל 400 פעם, אתה יודע. אמר לו, כי הרב אמר לי באמצע לימוד שהוא ממהר היום. אז כל מה חיכיתי, מתי אתה... כי אתה אומר לי שאתה הולך, אז לא כך הקשבתי. כאילו, שהוא בדרך כלל מקשיב. אז הוא חזר איתו עוד פעם, עוד פעם, עוד 400 פעם. אז שהגמרא אומרת, יצאה בת קול ואמרה לו, רבי פריידה, אתה יכול לבחור שני דברים. או שאתה מקבל אריכות ימים, או שכל אתה וכל מיני דורך מובטח להם עולם הבא. ואז בקשר לעולם הבא, אמרו שאתה תקבל גם את זה וגם את זה. אבל יעננו, גם אנחנו כאלה רבי פריידה, גם אנחנו לגבי דברים שאנחנו רוצים להפנים אותם. אם אני רוצה להפנים משהו, זה לא מספיק שאני יודע. אני אומר לכם, לא פעם לא אתם, אבל אני שומע יותר הרצאות מכם, נראה לי. כי אני מדבר כל הזמן. נו, בוא נראה אותך פנגר. אז מה, אני נראה שאני מושלם? אני ממש לא. אם אני רוצה באמת שהדברים ייכנסו לי לראש, אני חייב להפנים אותם. להגיד אותם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אצל אמיל כהה, מי שמכיר את המשפט שלו, יש לו משפט, אני כתבתי את זה לעצמי. הוא כותב לעצמו, שאדם, הוא ככה אומר, אני אומר את זה למטופלים שלי, אומר, שכל יום, בבוקר ובערב, יגידו לעצמם, בכל יום ובכל מצב, אני הולך ומשתפר. בכל אופן, בכל מצב, אני הולך ומשתפר, הולך ומשתפר. למה? לתת לעצמי משהו כזה חיובי, שאני לא ישבר, שאני לא ישבר. אבל השינוי של הבן אדם חייב להיות אפילו במשהו קטן. משהו קטן, כך ותקדקד אותו.